פרח רחוב, חיבור על הליכה, וואו, ספר חדש, שאת הוצאת, ליאת בלוך, ספר ביקורים, ואהבתי את השם כבר, לפני שאת מספרת מה קורה, ואז כשאני קצת חפרתי להבין מי את, אז אני מבין שאת אקטיביסטית סביבה, ונושא ההליכה, נושא שמטריד אותך כבר הרבה זמן. האמת שנושא הליכה, זה לא בדיוק שהוא מטריד אותי כבר הרבה זמן, נושא הליכה נמצא איתי הרבה זמן. זאת אומרת, אני באמת מאוד מורגלת בהליכה, או במה שאני קוראת לו הליכת יום-יום, לצאת לסידורים בהליכה, ללכת למכולת, זה דברים שהם באמת לגמרי בשגרה אצלי. אבל אני מודה שלאורך כל השנים שאני הולכת, וזה פחות או יותר מאז שאני זוכרת את עצמי, או לפחות לאורך חיי הבוגרים, לא, הנושא הזה לא העסיק אותי כנושא. זאת אומרת, לא שאלתי את עצמי למה אנשים אחרים לא הולכים, לא שאלתי את עצמי אם אולי זאת רק בחירה שאני עושה. זה משהו שאיכשהו פתאום הופיע בשנתיים האחרונות. בשנתיים האחרונות באמת התחלתי לשאול את השאלות האלה, התחלתי להתעניין בהם, התחלתי לחשוב שיכול להיות שיש כאן משהו, יש כאן איזשהו רעיון ששווה שאני אתעכב עליו, איזשהו דבר כזה שאולי הגיוני רגע לעצור ולעסוק בו. ובעצם מתוך זה כבר התגלגלתי, בהתחלה חשבתי אולי להציע איזושהי סדנה בנושא, אחר כך חשבתי על בלוג. את אומרת שלא יצא לו בלוג ולא כל דבר אחר, אז הלכת על ספר, ספר זה חתיכת סיפור. כן, ממש, ממש, אני רק עכשיו אני מבינה את זה, רק עכשיו אני יודעת כמה זה באמת עניין. זאת אומרת, בכתיבה כבר היה לי ככה התנסות מפה והתנסות משם, אבל ספר זה כבר דבר אחר לגמרי. יש משהו בלהוציא ספר שזה רגע מאוד מאוד משמעות בחיים, אני מאוד שמחה שזה קרה, זה באמת היה עניין משמח ומרגש. את יודעת, אני קורא לספר Slow Food, בייחוד שזה ספר שהוא מודפס ולא ספר דיגיטלי, וגם ההליכה זה סוג של slow food, זאת אומרת, אנחנו מרגיעים את הלך החיים האינטנסיבי. אני חושבת, כן, אני חושבת שהליכה מאוד מתכתבת עם התנהלות איטית יותר, עם איזושהי הפניית עורף לזה שאנחנו חייבים כל הזמן לרוץ וכל הזמן להספיק, עם כל מיני מוסכמות שאפשר ללכת או אפשר לעשות דברים בהליכה, קצת מסתכלים עליי כאילו נפלתי מהגג, זאת אומרת, זה לא נראה אופציה, זה לא נראית אפשרות, זה נראה שמשהו שבחיים העכשוויים אין לזה מקום. אז כשקצת מעמיקים לתוך זה ונותנים לזה עוד רגע, וזה בעצם מה שאני עושה בספר, אני מנסה שתהיה איזושהי השתהות עם הדבר הזה, השתהות עם הרעיון הזה שיום אחד פשוט הפסקנו ללכת, שכחנו שיש אופציה כזאת, ובואו רגע נשתהה עם הלמה, למה זה קרה, או נשתהה עם הרגע הזה של הבחירה, שהיא נראית לנו, בחירה נורא, נורא אוטומטית כזאת, ונורא ברורה מאליה, ואולי אפשר רגע להקדיש לבחירה הזאת של איך אני מגיע למקום שנמצא 300 מטר מהבית שלי, אולי אפשר להשתהות עם הבחירה הזאת עוד קצת. כן, את אומרת להזדהות עם הבחירה, וגם את רוצה לנסוע 300 מטר, ואם אנחנו במקומות צפופים, אז כמו שאומרים, 300 מטר הופכים להיות מקום לחנייה, איפה חונים, איפה מחזיקים, עושים את העצירה, ואין כל כך בנמצא, ויש פקקים, ויש זיהום אוויר, והרבה פעמים אנשים גם עושים דברים נוראים שחונים בחניית נכים, רק לרגע, לא יותר מזה. נכון, נכון. זה מאוד מאוד נכון, ובכלל סוגיית החנייה, אני חושבת שאפשר להתחיל ממנה. זאת אומרת, אפשר לעשות, אם באמת רוצים, אחד הדברים שאופייני כשאני כתבתי, זה שאני באה מכיוון ההרגל.
אני לא מדברת על תכנון, אני לא מדברת על שינוי המרחב ברמה התכנונית, אני באה מכיוון ההרגל, אני רוצה לדבר על ההרגל. ליאת, את מדברת על ההרגל. כן, כן, כן. בפירוש, ההיבט שאני מתייחסת אליו בספר הזה הוא ההיבט של ההרגל, שבעצם הרגלים זה מצד אחד דבר שמאוד קל לדבוק בו וקשה לשנות הרגלים, אני מסכימה וזה נכון, אבל מצד שני אנחנו רואים שזה קורה, כשיש הרבה מאוד עיסוק והרבה מאוד שיח על נושא מסוים, גם ההרגלים משתנים. אם אנחנו מסתכלים למשל על הנושא של תזונה, אז כן, יש תזוזה לכיוון של תזונה בריאה, אבל יש גם המון עיסוק בזה. אם אני חושבת על מדף הספרים שעוסק בשינוי הרגלים בתחום התזונה, אז הוא באמת עמוס לעייפה בספרים, וכל הזמן יוצאים ספרים חדשים. בנושא של התניידות זה לא המצב, אני ממש התקשיתי מאוד להגיע לחומרים שמדברים על שינוי הרגלים בתחום של התניידות, ואני מאחלת שזה ישתנה, אני מקווה שבאמת יתחילו לעסוק בזה, זה כל כך נושא משמעותי וכל כך נושא חשוב, וההשלכות שלו על החיים שלנו הן עצומות, ואנחנו פשוט לא שמים לב לזה, ואת האמת גם אני לא שמתי לב לזה, אני הייתי באמת מתניידת בהליכה, אבל לא, כמו שאמרתי כבר קודם, לא עניין אותי מה אנשים אחרים עושים. עכשיו, מאז שהתחלתי לכתוב ומאז שהתחלתי לעסוק בזה, אני הרבה יותר עירנית. אני יכולה לשים לב שברחוב שאני גרה בו, מתקיים אחר הצהריים יום הולדת לאחד הילדים. אז באמת, בואי תספרי מה קורה ברחוב שבו את גרה. אז מדובר ברחוב, אני גרה ביישוב קטן, ומדובר ברחוב שקט, ונניח שעכשיו מתקיימת פה יום הולדת לאחד הילדים, ויש אירוע משמח, אז אחד אחרי השני יעצרו ליד הבית, אמא שהביאה את הילד שלה ליום הולדת, אבא שהביא את הילד שלו ליום הולדת, פשוט, והילדים ירדו וילכו ליום הולדת. ואני יודעת שברגע שבאמת יוצאים מהבית ללכת ליום הולדת, גם אם זה פה מרחק מאוד מאוד קצר, רחוב אחד מתחת, רחוב אחד מעל, זה נראה כזה אותו דבר, אפשר ללוות את הילד ברגל ליום הולדת, ואפשר לקחת אותו באוטו, וזה נראה שזה בדיוק בדיוק אותו דבר. אני חושבת שבאמת את הספר שלי פשוט הקדשתי לרגע הזה, לנקודה הזאת, לבוא ולהגיד ולהראות ולהראות את זה שוב ושוב. מה באמת רצית להראות בספר הזה? רציתי להראות שיש כאן נקודה, אני אומרת את זה שוב, שיש כאן נקודה ששווה להתעכב עליה. ושל הבחירות שאנחנו עושים יש משמעות. אני חושבת שכשאנחנו מבינים של הבחירה שאנחנו עושים יש משמעות, אנחנו מתחילים לחשוב אחרת. וזה קורה בכל מיני תחומים. אני נתתי קודם את הדוגמה של תזונה בריאה. אני חושבת שלא יהיה ויכוח על כך שיש יותר אנשים שעוברים להפחתה בצריכת בשר. יש המון המון דיבור על הפחתה בצריכת בשר, אז זה גם מוביל לזה שגם אנשים מוכנים לקחת על עצמם שינוי בנושא, גם אם קודם היה נראה שזה בלתי אפשרי או ממש לא מתאים להם. ואני חושבת שאותו דבר בדיוק צריך ויכול לקרות בסיפור של ההתניידות. אנחנו צריכים פשוט לתת על זה את הדעת, להתייחס לזה, להבין יותר לעומק את ההשלכות. אז מה ההשלכות של התניידות? את יודעת, את מדברת על זה שנוסעים ליום הולדת עם הרכב, זה חינוך, זאת אומרת, אם ההורים היו אומרים, לא נורא, נלך קילומטר ברגל ליום הולדת, ואנחנו נגיע ונהיה שמחים, כי ההליכה עושה גם טוב, אז זה עניין של שינוי גם של הרגלים חינוכיים. אוקיי. כן, זה בכלל לתפוס את הדברים קצת בצורה חדשה, לתפוס את הדרך כעניין, זאת אומרת, אנחנו רגילים להתייחס לדרך כמשהו שאוקיי, צריך לעבור אותו, ואז יש את הדבר שאליו בעצם נסענו, או הלכנו, או הדבר שאליו הגענו, הוא המשמעותי. אפשר גם להסתכל על זה אחרת, אפשר לתפוס את הדרך כדבר בפני עצמו, ואני חושבת ש עוד פעם, אני חושבת שהשתדלתי להעיר את זה, את הנקודה הזאת. איך באמת הבאת את זה לידי ביטוי בספר? אני אתן עוד פעם את הדוגמה של הילדים, כי זו דוגמה מאוד מאוד חשובה ומאוד חזקה.
כתבתי למשל פרק על מה קורה כשהולכים לגן. אז איך זה נראה כשהולכים ברגל לגן, ואיך זה נראה כשנוסעים. ואני מבינה שלא כולם הגן הוא במרחק הליכה מהבית שלהם. ואני מבינה שגם אם כן, לא תמיד הדרך היא מתאימה להליכה. אבל ברגע שמתחילים להיות ערניים לזה שיש כזה הבדל בין ללכת ברגל עם הילד לגן לבין לנסוע לגן, אז אפשר להתחיל לחשוב על פתרונות יצירתיים. למשל, אם הגן נמצא ביישוב אחר, אז לא חייבים להגיע עד פתח הגן. אפשר למצוא את הנקודה שנמצאת כמה מאות מטרים מהגן, לעצור בה ולהמשיך ברגל. אני נותנת את זה כדוגמה, למרות שבאמת, במידה רבה, אני מרגישה שאני לא כתבתי מדריך לאיך אפשר, להתנייד בהליכה. אני בעיקר ניסיתי אולי להראות שזה אפשרי, ניסיתי להגיד ששווה לחשוב על זה, ולשמחתי הרבה, כרגע הספר הוא מופץ בעדיין במעגלים יחסית קרובים, אבל אני באמת מקבלת תגובות שמסמכות אותי. אני מבין שיש כבר תגובות אחרי שהתחלת להפיץ במעגלים מצומצמים, אנשים אומרים בעצם למה לא. בדיוק, אומרים למה לא, זה בדיוק ככה. אז כתבת ספר, עשית מאמץ גדול כדי לעודד אנשים, ולא אמרת דבר אחד, וזה מאוד מעניין. לא דיברת על זה שזה פשוט בריא ללכת ברגל. הנקודה היא שאני חושבת שלהליכה ברגל, לצאת להליכה בערב נגיד, או לצאת להליכה בבוקר, אני חושבת שהנושא הזה כבר כן מקבל קידום, וכן מעודדים אותו, ואם זה דרך קופות חולים, ואם זה דרך רופאי משפחה, אני באה לעודד משהו אחר, אני באה לעודד את זה שבמקום נניח לעשות שורת סידורים וכל פעם להזיז את האוטו מחנייה לחנייה, לנסות רגע להסתכל לאן גיאוגרפית אנחנו הולכים, אולי יש חנייה אחת שיכולה לשרת את כל הסידורים האלה ואפשר לעשות אותם ברגל. אז אני כן כותבת בספר שזה בריא, ואני כן יודעת וחושבת שזה בריא, אבל אני פשוט, הסוג הליכה שאני עוסקת בה, היא לא הסוג הליכה שאנחנו יוצאים בערב ללכת כדי לעשות ספורט. כן, את מדברת על הפרקטיקה של היום-יום, וגם אם כבר נמשיך, למשל בבתים שיש בהם מעליות, אני מעדיף לעלות במדרגות, זאת עוד הזדמנות, ואת באה מאיזה כיוון מעניין. כן, אני באה להעיר את האפשרות של התניידות בהליכה. בספר בעצם הקדשתי חלק אחד שהוא כולו באמת על היומיום, הוא כולו על האפשרות של ילדים הולכים לבית ספר ברגל, והורים מלווים ילדים לגן ברגל, ואיפה ההבדלים. את אומרת שבעצם ההליכה יכולה לשנות לנו את החיים, ולא יקרה כלום אם נלך לגן או לבית הספר עם הילדים, אם הילדים ילכו, וזה גם אומר לגבי מעסיקים שאולי לא צריכים לעמוד על שעה 8:30, אלא להיות קצת יותר גמישים, ובכלל גם לא יקרה כלום אם נעבוד מהבית. אני מאוד מאוד מסכימה, אני חושבת שההליכה יכולה לשנות המון דברים, ואני חושבת שגם אני עוד לא מבינה איזה שינוי עצום יכולה לחולל. אני ראיתי איך אני מבחינה בעוד הזדמנות ועוד הזדמנות שההליכה מביאה איתה לאורך השלב שכתבתי, וזה כמובן מתייחס לאיך המרחב נראה, שהיום הוא מרחב שמותאם למכוניות והרבה פחות לקנה מידה אנושי, וזה כמובן קשור לזיהום אוויר ולהמון דברים, אבל גם אחרי שכבר סיימתי לכתוב, זה המשיך ללכת איתי, ואני רואה עוד השלכות ועוד השלכות. אני חושבת שהעובדה שלהליכה יש נראות מאוד מאוד גבוהה, אומרת שבעצם שינוי בתחום הזה, ההשלכות שלו הן באמת עצומות. כי הבן אדם רואה שהשינוי קורה. אז אני מאוד מאוד מאמינה בזה, ומאוד מאוד מאוד מקווה שבאמת ככה משהו יתחיל לזוז.
הלוואי, הלוואי. אני ככה מאוד, מאוד שמחה ומאוד מודה לך על הרעיון. אני בשבוע הבא אני אהיה בשבוע הבא יחל שבוע הספר העברי, ובשכונת שפירה בתל אביב יתקיים שבוע הספר העצמאי. אז ככה, לכבוד האירוע הזה ולקראתו, אני באמת מאוד מאוד, גם מאוד מתרגשת מאפשרות להציג את הספר שלי, זו פעם ראשונה שאני עושה כזה דבר, וגם מאוד מאוד מקווה שהנושא יצליח לעורר עניין. וקראת לו פרח רחוב, וזה אחד הדברים שחסרים ברחובות, כי לא סופרים אותנו את הולכי הרגל, אז יש פחות עצים, ודואגים רק למכוניות, אז זה בעצם מין אמירה ככה אגבית, שימו יותר, תשתלו יותר, תנטעו עצים גם כן. לא, הגעתי לשם הזה מכיוון אחר, אבל אני לא רוצה לעשות ספוילר. כך אני מבין את הסיפור. כל אחד מבין מה שהוא רוצה להבין. אז כן, אני מסכימה שחסר צל, אני מסכימה שחסרים עצים. ליאת בלוך, שיהיה בהצלחה. הרבה, הרבה תודה, אולי אני אראה את הספר. פרח רחוב, חיבור על הליכה, הוצאה עצמית, ליאת בלוך, תודה רבה לך. תודה, תודה רבה, תודה.